שלום לכולם, מה העניינים? אני חאלד. היום אני רוצה לספר לכם סיפור חדש וקצר על המשפחה שלי. בוא נתחיל. המשפחה שלי היא משפחה קטנה, אבל מאוד אוהבת. יש לי אבא ואמא, אח אחד ואחות אחת. ואנחנו גרים ביחד בבית גדול, עם גינה קטנה. אני כל כך אוהב את הבית שלנו, במיוחד את הגינה. שם אנחנו משחקים לפעמים, או פשוט יושבים ביחד. בכל ערב אנחנו יושבים יחד בסלון, מדברים על היום שלנו, על החיים ועל העבודה. משתפים חוויות ונהנים מצחוק אחד של השני. הארוחות שלנו בצהריים או בערב, תמיד זמן מיוחד בשבילנו. אנחנו יושבים כולנו יחד, אוכלים, שותים, מספרים סיפורים חדשים וצוחקים. אני כל כך אוהב את המשפחה שלי. אנחנו תמיד תומכים אחד בשני, ועוזרים כשצריך. מבחינתי, אין דבר חשוב יותר מזה בעיניים שלי. לפעמים אנחנו מטיילים יחד בסופי שבוע, או בחגים, וזה תמיד כיף גדול. אנחנו גם אוהבים לשחק משחקים ביחד בבית, כמו משחקי קלפים, משחקי לוח, כל דבר שיכול לקרב אותנו. החגים מאוד חשובים לנו. אנחנו חוגגים אותם ביחד ועושים כל מיני פעילויות מיוחדות. אני כל כך מרגיש בבית שלי בטוח, שמח ומוקף באהבה. אני מאוד אוהב את האחים שלי. אנחנו תומכים אחד בשני, משחקים ביחד וגם עוזרים אחד לשני כשהדבר צריך. אני תמיד אומר תודה לאל על המשפחה שלי, על התמיכה, האהבה והחום שהם נותנים לי. באמת, המשפחה שלי היא הדבר הכי חשוב בחיים שלי, ואני כל כך שמח שיש לי אותם. תודה לאל.